שלום לכולם. היום נשחק לשויאל. יש לי להיום 4 לנג'דרים, פרינסס, אייס, אינפרנו וגרביארד. אני רוצה גם להראות לכם סרטים שניצחתי. הנה, אחד מהם. כמו שאתם רואים, הוא היה דביל לחלוטין. הוא היה די טוב, ואני עדיין ניצחתי אותו. בחלק מהמשחק הוא לא עשה שום דבר, אז זה לא היה חכם. הנה עוד קרב שלי. ועשה פרצוף כועס בקרב הבא נראה לי. הרסתי לו גם את המלך כאן. אם אני לא... לא, בסוף לא הרסתי לו כאן. טוב שתתעלמו מזה. אבל יכלתי להרוס לו. הוא היה דביל, וזה לא מישהו מהקליין שלי. הוא היה דביל לחלוטין. כי ניצחתי אותו. בסוף הוא סתם ויתר כי הוא ידע שהוא עומד להפסיד. הנה עוד משחק. הוא הצליח להרוס לי 2 בניינים, אבל אני ניצחתי אותו. אם אני זוכר נכון. כן, הוא הרס לי בסוף 2 בניינים, אבל ניצחתי אותו. בואו נראה עוד כמה משחקים יש לנו. כי יש לנו עוד מלא, אז נשחק בקלאש רויאל. זה הדק, זה כל הקלפים שיש לי. אני סתם משדרג. נשדרג גם את ה... לא משנה אז. וואי, עוד אחד. אוקיי, זה הקלפים שלי. זה מה שחסר לי. יש לי 4 לנג'דרים כמו שאמרתי בהתחלה. ובואו נשחק. דרך אגב, השיא שלי זה 2482 גביעים, שזה עכשיו. עכשיו השגתי אותו. בסרטים הקודמים הייתי ברנה 7, פשוט לא יצא לי לעשות עוד סרטים. וואי, היה לי את ברברים שלו לבל 10.
טוב רצח. ראיתם כמה דמג' הוא כבר הוריד לי? עכשיו אני שם את הפרינסס. מה אין לו סקייט? יש לו. הוא מלך. טוב, אז כמו שאתם רואים בקרב הזה נפסיד. או שאולי לא. למה דווקא תמיד הוא שם לי? פאק, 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 פאק. מה הוא עושה? מה הוא דביל? למה הוא שם את הלנג'ידרי הזה? טוב, נו, ראיתי לו בניין לפחות. עכשיו זה דרך טובה מאוד ללכת ישר על המלך. אוקיי, עכשיו אולי אני מנצח. ואולי לא. וואי. כן, אני עומד לנצח היום. פאק, כמעט ניצחתי. יש, ניצחתי. וקבום הוא גרוע, גרוע. טוב, אז זהו להיום, כי הזמן שלנו עוזר. והאפליקציה הזאת גרועה רצח. היא בקושי נותנת הזמן. ועכשיו השיא שלי זה 2510. אז להתראות. נתראה בפעם הבאה בקלאש רויאל.